אם שאור לא יימצא בבתיכם. שואלת הגמרא, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. אומרת הגמרא, יכול יזמין ויקבל פקדונות מן הנוכרים, תלמוד לומר לא יימצא. אין לי אלא בנוכרי שלא כי בשעתו, ואין שמיים לך בחצר. זאת אומרת, אין לי, אולי אני אגיד שכל האיסור זה דווקא בנוכרי שלא כבוש תחת ידך. זאת אומרת שהוא לא משועבד לך. אבל מאיפה אני אלמד שגם אם זה נוכרי, שגם אם הוא כבוש תחת ידך, שהוא, מה שאתה תגיד הוא יעשה, מאיפה נלמד שגם זה אסור? הוא לומר לא יימצא, לא יימצא בבתיכם. שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, אסור שיהיה מצוי שאור בבתיכם. אז שאלנו אתמול, לכאורה צריך להיות ההפך. הפוך צריך להיות. אם זה נוכרי שהוא כפוף תחת ידך, אז לכאורה זה כמו שלך. פשיטה. מה החידוש? שאפילו שזה גוי שהוא לא כפוף לך, גם כן אסור. איפה יש חידוש יותר גדול? שהוא לא כפוף. אם הוא לא כפוף תחת ידך, אז הייתי אומר, שמע, אבל זה לא שלי, הוא לא כפוף תחת ידי, אולי זה יהיה מותר, תגיד לי, תביא פסוק, שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. אבל אם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, אז זה לכאורה, זה כמו שלך, זה היד האריכתא, זה היד הארוכה שלך. אולי נהיה, זה לכאורה פשוט יותר שאסור. והגמרא מתחילה ההפך. זה פשוט, זה כאילו, פשוט שמותר, פחות חידוש, זה אם אתה לא, אם הוא לא כפוף תחת ידך. ואיפה יש חידוש יותר גדול, אם הוא כפוף. לכאורה, צריך להיות הפוך. זה עכשיו הגמרא שואלת. איזה שורה אנחנו? נקרא את הסוף, בשורות הצרות. זה 10 שורות מתחילת ה... קופץ עכשיו? אה? קופץ עכשיו קראת למעלה. לא, קראתי למעלה, עכשיו אני קורא את הנקודתיים לקראת הסוף. אמר מור? אמר מור, כן. אמר מור. אומרת הגמרא, בסדר? אמר מור. לא יימצא. שואלת הגמרא, כלפי לאיה. כלפי לאיה, זאת אומרת, בדיוק ההפך. איפכא מסתברא. הסברה היא הפוכה. לאיה זה כאילו להיה, לאיפה? כאילו, לאיפה הדברים נוטים? הדברים הם צריכים להיות הפוכים. אם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, אז הסברה היא פשוטה יותר, שאסור שהחמץ יהיה ברשותך. זה כלפי לאיה. זאת אומרת, והברייתא אמרה, הדברים הפוכים. הברייתא אומרת, אם זה גוי שהוא אין לי אלא בגוי שלא כיבשתו. מאיפה נדע שאם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, שאסור? לכאורה, כל שכן. אם גוי שהוא לא כפוף תחת ידך אסור, כל שכן שאם הוא כפוף תחת ידך שאסור. פשיטה. אז אביי אמר, אביי, היפוך. אז באמת אביי אומר, תהפוך. אין לי, כאילו המהלך של הגמרא הוא ככה. אין לי אלא בגוי שכיבשתו, שהוא כפוף תחת ידך. מאיפה נלמד שגם אם זה גוי שהוא לא כפוף תחת ידך, מאיפה נלמד שאסור שיימצא ברשותך? תלמוד לומר שמתאים אם שאור לא יימצא. זה אביי אמר. אביי אמר היפוך. אביי הוא, זה דרכו. מי שרגיל, תמיד תראו מחלוקות של אביי ורבא. אביי אמר היפוך. מה זה היפוך? תהפוך. איך הסדר של הברייתא? שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. מזה מה הגמרא לומדת? שאסור שיהיה חמץ ברשותך, גם אם זה לא שלך, גם אם זה של הגוי. טוב, איזה גוי? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אין לי אלא בגוי שהוא לא כפוף תחת ידך. מאיפה נלמד שאם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, שגם כן אסור? הוא נאמר, לא יימצא בבתיכם, מכל מקום.
אז אנחנו שאלנו, לכאורה צריך להיות ההפך. אין לי אלא בגוי שכפוף תחת ידך. מאיפה נלמד שאם הוא לא כפוף תחת ידך, שגם אסור? תלמוד לומר, לא יימצא. ככה צריך להיות. אז הבא יאמר, כן, באמת ככה צריך להיות. תעשה, גזור, עתק, תדבק, תשנה ככה, ככה צריך להיות. זהו. זה הבא יאמר. רבא אמר, לא, אל תהפוך. למה להפוך? תשאיר את הברייתא כמתכונתה. רק מה שהברייתא אומרת, אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו, זה לא הולך על, זה לא הולך על הסיפה, זה הולך על הרעישה. מה כתוב ברעישה? רבא אמר לעולם לא טיפוך, והרעישה קיים. מה למדנו ברעישה? שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. ככה למדנו. לא ייראה לך חמץ. ולא ייראה לך שעור בכל גבוליך. אז הגמרא דורשת מעליך, זה כאילו כתוב שלך. שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. על זה תגיד, אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו. שאני רואה. שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים. אז אולי אני אגיד, איזה חמץ מותר לך שיהיה לך בבית? נוכרי שלא כיבשתו. זה גוי שלא כיבשתו. אבל אם זה נוכרי שכיבשתו, אולי זה נחשב כשלך ואסור. כן. אולי, תלמוד לומר לא. תלמוד לומר לא יימצא. בסדר, זה כבר הפסוק השני. לא. לא שלא יראה לך. תלמוד לומר לא יימצא, להתיר. להתיר? לא לבטיר, שבחצר שלו, עובד שלו, יכול שיהיה לו חמץ של הגוי שלו שלו? של השש שלו. של הגוי שלו? איך עומדים את זה? לא, למה? איך להתיר? כן, להתיר. כן, תגידו מה קורה. לא יראה לך. אני לומד, לא יראה לך חמץ. איזה חמץ? ולא יראה לך שעור. שלך, משלך, רואה את זה שלך. אומרת לגמרא, בוא נסדר. לא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שעור. לפי רבא. שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של גוי. איזה גוי? שלא כיבשתו. אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו. למה? כי זה כמו שלך. ושלך אסור שתראה. שלא כיבשתו. שזה לא שלך. שלא שלך. יהיה מותר. יהיה מותר. מניין שאפילו אם זה של גוי שהוא כפוף תחת ידך שיהיה מותר לא יימצא. תלמוד דבר לא יימצא. נו, איך מותר? איך מותר? איך? איך מותר? למה לא? כי זה שכמו שלך. לא יימצא, מה? איך אני לומד? איך אני לומד ולא יימצא? מצוין, זה הגמרא שואל. מצוין, מה שאתה שואל. לא, אני חושב. אבל שנייה, אתה כבר כאילו הבנת, אתה שואל עכשיו, אתה צועק הצילו. אבל קודם שיהיה מובן, מה הצילו פה? איך המהלך של הגמרא? אז מה עוד אימד מהלא יימצא שמותר לך? איפה הלוח? איפה מעשה שוקים? יש שם גם תלכה. לא יימצא? לא ייראה לך, זה אסור גוי שלא בשבילך. שלך אסור. ושלך, איך אנחנו לומדים שמותר? שגוי שלך? איך לומדים גוי שלך? כשכתוב לא יימצא. איך זה? לא יודע. את הלימוד הבנת? כן. את ההיגיון? לא הבנתי, כן. מה, מי זה? לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שעור בכל גבוליך. זה פסוק אחד. נכון? רואים? הפסוק השני כתוב, שבעת ימים. שעור לא יימצא לבתיכם. זה השני הפסוקים. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שעור בכל דיבוליך. הפסוק השני, שבעת ימים, שעור לא יימצא בבתיכם. הגמרא דורשת ככה. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שעור. לא יראה לך, שלך היא אתה רואה. זאת אומרת, דווקא שלך, חבילת ביסקוויטים שלך אסור לך להשאיר בבית. אבל אם זה חבילת ביסקוויטים של הגוי, מותר לך שיהיה אצלך בבית. איזה גוי? אומרת הגמרא, אין לי אלא בגוי, נגיד דווקא אם זה גוי כזה שהוא לא כפוף לך, הוא מה בא לו עושה? אז כיוון שאני אגיד, הגוי הזה הוא יש לו אוטונומיה ברשות, הוא עצמאי לעצמו, אז דווקא כזה גוי שהוא שם אצלך בבית אז מותר. אבל אם זה גוי שהוא כפוף תחת ידך, הוא כמו היד הארוכה שלך, אולי נגיד שעשו. באה התורה ואומרת, לא, שבעת ימים שעור לא יימצא. מכאן אני לומד שמותר, בין אם זה גוי שכפוף תחת ידך, בין אם זה גוי שלא כפוף תחת ידך, בכל האופנים מותר.
רק השאלה היא, רק כמובן, השאלה היא פה, הצעקה, אתה הרי רוצה להתיר שיהיה חמץ ברשות הישראל, אז איך אתה לומד מהפסוק שבעת ימים ישראל לא יימצא? איך אתה לומד מהפסוק לא יימצא? אתה רוצה הרי להתיר. כן, שלך לא יימצא, אז לכאורה... איפה צמחה שלך פה? בתכן. בתכן? משלכם. הגמרא דורשת פסוק אחר. אומרת הגמרא, כיוון שכאן כתוב, לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שאור, פעמיים כי טוב. מעמיכה. כן. כאן לא צריך פעמיים. מספיק שיהיה כתוב, לא ייראה חמץ ולא ייראה לך, או לא ייראה לך חמץ ולא ייראה שאור. לא ייראה לך חמץ ושאור. לך אחד פה מיותר. אם אין לו עניין לגופו, תקפיץ אותו לשם. אז נהו עניין, תקפיץ אותו לפרשת ראה, שם כתוב שבעת ימים שאור לא יימצא, אז כאילו כתוב שבעת ימים שאור לא יימצא לך. כאילו. עכשיו תקשר את זה, אהרון. ואז אני אומר... ואז כיוון שכתוב כאן שבעת ימים שאור לא יימצא לך, אז מכאן אני לומד, שלך. אוקיי, אז פסוק אחד לך בא להגיד לי... על גוי שהוא כפוף תחת ידך. פסוק שני בא להגיד, על גוי שהוא לא כפוף תחת ידך, שבכל מקרה, אבל גוי מותר לו לאכול חמץ, אז... שיאכל הוא, כן, אבל הוא רוצה לתת אצלך בבית. הוא רוצה אצלך בבית, אבל הוא בטריטוריה שלו, הוא רוצה לשמור חמץ. זה לא בטריטוריה שלו, הוא אוכל. אבל הוא אצלך, מה... לא, הוא אכל והלך. לא, מה... הוא אומר, תכף השוק. רגע, אבל למה אני לומד מהראשון לגוי שלא כפוף? תגיד להפך, למה שם? רגע, אם תבדקים את זה גם, אי אפשר... לא, אבל איפה החידוש יותר גדול? לא, איפה החידוש יותר גדול? זה שכפוף אליי אני יכול להשתות שם. זה ש? זה שכפוף אליי. לא בישון אני. ואני יכול להשתות את זה. זה חידוש יותר גדול. מה, היא אומרת? טוב, אתה אומר... שאני אמור לחדש את זה. כן. איך זה נקרא לדבר הזה שמקפיצים את הלכה למטה? איך עשו? באתי את המהלך, אבל... אם אינו העניין לגופו, כאילו לעצמו של הפסוק... איך אני יודע לאיפה להעביר אותו? איך אני יודע לאיפה להעביר אותו? אה, לאותו מין נושא שאני אראה שיהיה חסר. אבל אפשר לדבר גם שזה גם בביתך ולא במקום אחר. לא, אם הגמרא דורשת, לדרוש, אם הגמרא לא דורשת, לא. כי בבתיכם, לא, בבתיכם זה לא אומר על החמץ כלום. לא, דווקא על הבית שלך, לא... אבל אני מדבר על הבית שלו, אלא מה מדבר? בשדה, ימות אהבה... למדנו אתמול על השדות, על הבורות, שחין, מערות, דיברנו אתמול על השדות. נכון? דיברנו אתמול על הבורות שחין ומערות, שבשדות. גמרא דרשה, נכון? זוכרים? גמרא אומרת, אין לי אלא בבתיכם, פנחס. גמרא אמרה, אין לי אלא בבתיכם. מאיפה לומדים שגם בשדות אסור? אומרת הגמרא, כתוב, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור, איפה? בכל גבוליך. מה זה בכל גבוליך? גם אם זה בחצר, גם אם זה בשדה, אבל זה שלך, זה גבולך, אז גם שם יש לך איסור שלא יראה ולא יימצא. עם מה? עכשיו נוצר, כאילו... מה יהיה? הפסד. מה זה הפסד? הפסד. מה הוא מפסיד? אדם חייב למסור כל ממונו בשביל לא לעבור על לא תעשה אחד שבתורה. לא למסור את נפשו, למסור את ממונו. יבוא האדם, יגיד לך, תתגלח בתער, או שאני לוקח לך את כל הארנק שלך. קח את הארנק. למה? הארנק מפרנס אותי. הפיקוח נפש. זה לא פיקוח נפש, הוא לא אומר לי רוצח לך. הוא אומר, אני לוקח לך עכשיו את כל הארנק, יש לך בארנק משכורת שנתית, לא חודשית. אם אתה לא עכשיו מתגלח בתער, או אם אתה לא אוכל עכשיו חזיר, אני לוקח לך את כל הכסף שלך. קח את כל הכסף, כפרה על כסף, ואני ברוך השם בריא ושלם. הרב, עכשיו כאילו ייווצר איזה מעין אבסורד. בן אדם יכול לבטא את החמץ שלו ולהשאיר אותו בבית. כאילו, חמץ שלו אוכל, הוא לא יכול להשאיר. החמץ שלו הוא כן יכול להשאיר. חמץ שלו גם כן אסור לו להשאיר. זה ביטול אמנם, אבל לא אסור. מה אסור? אסור, כבר דיברנו על זה בפתיחה למסכת, שאומנם ביטול... אדם מבטא חמץ שלו ומוכר. אומנם מדאורייתא מועיל ביטול, אבל החכמים הצריכו גם בדיקה, כיוון שהאדם... אסור בדיקה ואתה משאיר. אסור להשאיר בבית.
חמץ שלך אסור לך להשאיר אותו בבית. זה ביטול. אבל הוא לא שאלה גוי. זה ביטול במחירה. זה כבר מכרת אותו. זה לא שלך. לא, אבל אתה מוכר... אם אתה עושה ביטול, לא עשית ביטול לחבילת ביסקוויטים שמכרת. אתה לא יכול לעשות ביטול על מה שלא שלך. אתה חייבתי ואני משאיר את זה אצלי. אבל מה שלא ראית, אתה זה לא שלך. אז איך... אז עוד פעם, אז הנה המקום שאסור להשאיר שם אחרי. טוב, למה אסור? מפה למה משאיר אותה? המקום שלא משאיר. עכשיו לא ייראה לך, לך לא, של אחרים כן. נכון? לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך סר. לכן ישלחה. רק מה? בכל גיבול לך יש להגיד. רק מה? זה אחד לקודם. מה? איך? אמר לכם משלכם. זה סוכות, זהו, לקחתם לכם משלכם. מה שכן... לך משלך. מה שכן, וזה קצת בלבל אותנו את מה שנשאר לנו פה אחד, שהגמרא אמרה... הגמרא אמרה, יכול... יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרים, תלמוד לומר לא יימצא. מהמילה הזאת לא יימצא, אז הגמרא דורשת שלא יהיה מצוי בכלל. ואתמול, לא משנה, כן, גם אם זה של גוי, אסור שיהיה מצוי בכלל. ואתמול למדנו לא ייראה לך חמץ, ולא ייראה לך שאור. זה למדנו שלך יהיה אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אז תחליט, מותר או אסור. זה השאלה שעדיין נשארה לנו. מהפסוק לא יימצא, אנחנו דורשים שלא יהיה מצוי בכלל. גם אם זה של גוי, אסור שיהיה מצוי ברשותך חמץ. מהפסוק לא ייראה לך שאור, אני לומד, דווקא שלך. אבל אם זה של גוי, אז מותר. אז תחליט, מותר או אסור? מותר להשאיר חמץ של גוי בבית? או אסור להשאיר חמץ של גוי בבית? זה עכשיו, הגמרא תשאל. והגמרא תחלק, ונראה את זה אחר כך בהלכה, בשולחן ערוך איך הוא פסק, ומזה נלמד איך מתנהגים היום לגבי המכירת חמץ. וכמו ששאלת מקודם, מה ששניר שאל, והייתנה בשורה השנייה של הצרות מלמטה, והייתנה מהדרה היתרה ונסיב לקרא לאיסורה, איך? אתה רוצה להתיר אם זה חמץ של גוי, בין אם הוא כיבשתו, בין אם לא כיבשתו, מותר לך להשאיר את זה בבית. מאיפה הגמרא לומדת את זה? לא יימצא. הרי מי לא יימצא זה משמע לאיסור. אומרת הגמרא, משום שנאמר לך לך, תראה איזה אם פעמיים נאמר, לא ייראה לך חמץ, לא ייראה לך שאור, אז כאן אחד לך הוא מיותר. תגזור אותו, תשלח אותו לפרשת ראה, פרשת השבוע, שם כתוב שבת ימים שאור לא יימצא לבתיכם, כאילו כתוב שבת ימים שאור לא יימצא לך. דווקא לך, שלך. אבל אם זה של גוי, מותר. בנוגע לשאלה השנייה ששאלנו, הרי מי לא ייראה לך למדנו, שדווקא אם זה שלך אסור. ומשבת ימים שאור לא יימצא, משמע שאסור שיהיה מצוי, בכל מקרה. זה עכשיו הגמרא תשאל. אמר בואו... למדנו, לא יימצא לך, מה? נכון, אנחנו ככה תרצנו עכשיו, אבל חלק מהברייתא, תראה, בברייתא, איפה שיש תוספות משום דכתיב, לך לך תרזימנה, אז מעל זה שלוש שורות. יכול, יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרי, תלמוד לומר, לא יימצא. מה לומדים מהפסוק הזה? האם מותר לך לקבל פקדון מהגוי? מוחמד דופק אצלך בדלת בפסח, אומר לך, יש לי פה איזה קופסת אורגלחים, תשמור לי את זה, אני יוצא לטיול עד מחר. לפי הלימוד הזה עם הליכה שעברנו... לפי הלימוד שלמדנו יהיה מותר. אבל לפי מה שכתוב כאן... לא, לא יהיה מותר. לפי הלימוד הזה לא יהיה מותר. אם לא למדנו אותו כאילו. לא יהיה מותר. זה אסור. אבל מהפסוק לך, לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שאור, אני לומד. זה מותר. אז תחליט, מותר או אסור. בקיצור, מותר להשאיר אצלנו חמץ בבית, אם זה של גוי או שאסור. מחלק אחד, מלימוד אחד, אני רואה שיהיה מותר. מה? מותר להשאיר רצויות, להעביר אותו. לא, מה זה משנה? כי אם אתה מוכר חמץ, אתה מעביר אותו, לא? לא, לא, לחיים. אם אני יכול להחביא את זה, אבל גם להוציא אותו. לא, זה לא שלך. יש לו נראה ולא יימצא. לא שלך, שמור אותו לבוא.
בוא נראה מה הגמרא מתרצת. זה עכשיו הגמרא שואלת, והגמרא תתרץ. אמר מור, קרא עד. אמר מור, בשורה הראשונה של הרחבות. בכל. לא יימצא. מה זאת אומרת? יכול, יתמין ויקבל פקדונות מן הנוכרים? האם יהיה מותר ליהודי לקבל פקדונות מן הנוכרים? תלמוד לא מה? מה זה לא יימצא? מה זה לא יימצא, אחיה? מותר. שלא יהיה מצוי. שאסור שיהיה אצלך החמץ. חמץ. גם אם זה לא שלך. גם אם זה של גול. למדנו הפוך. שואלת הגמרא, הא אמרת רישא, קרא דן, הא אמרת רישא. הא אמרת רישא שלך, אתה רואה אבל ואתה רואה של אחרים. מאיפה למדנו את זה? מהפסוק לא ייראה. לך. לך. מה השמע? רק שלך. דווקא אם זה שלך, אבל אם זה של מוחמד. מותר. אומרת הגמרא, לא קשיא, הא. לא קשיא לקביל עליה אחריות, עד לא קביל עליה אחריות. יפה מאוד. תלוי, הכל תלוי אם קיבלת אחריות על החמץ הזה, או לא קיבלת אחריות על החמץ. זה אם אתה חושב את זה, המשגיח הזה יותר חלוט. מצוין, מי אמר? לא יודע, נראה, זה יותר הגיוני. אם מביא לך כסף, אתה יותר יש לך אחריות על זה. כמה סוגי שומרים יש? ארבעה. ארבעה סוגי שומרים. אתה אומר שיש סוג שומר אחד. יש חינם, יש כסף. שכר חינם שואל בסוחר. טוב. אז אנחנו נתייחס עכשיו על שומר חינם ועל שומר שכר. הגוי דופק אצלך בדלת, אומר לך, יש לי קופסת ביסקוויטים, אם אני עוזב את הבית לשעה, חוזר, אין קופסת ביסקוויטים. הילדים יבלעו על הגיונים. לא יהיה חבילה. תמור לי אותה, עד שאני אחזור. בפסח. בפסח. מותר או אסור? אומרת הגמרא, תלוי. אם היהודי מקבל אחריות על החמץ הזה, או שהיהודי לא מקבל אחריות, היהודי יכול להגיד לגוי, תשמע, תניח את זה פה. והיה... והחבילה הזאת תלך לאיבוד. תניח את זה פה, מקבל אחריות. לא? לא. אתה רוצה שנשמור לך? לא. אם הגוי בא ונותן לך כסף... מה? אתה רוצה לשמור לך. לא, השאלה היא איזה שומר. יש שומר חינם, ויש שומר שכר. גם זה החינם. שומר חינם, הוא פטור בגניבה ועבדה. אם זה נגנב, הוא חייב בפשיעה. נשים את זה פה, אם הדלת פתוחה, הוא יושן עם דלת פרוצה, כל מי שבא ברוך הבא, אז אתה לא שומר, אין לך מינימום של שמירה. אני מזמין אותם. שמירה זה לפחות שיהיה במקום שמור. שומר שכר, שומר שכר, זה כבר עליית דרגה, תשמע, אני נותן לך כסף. חייב כבר בגניבה ועבדה. אז זה, יש מחלוקת ראשונים, מה זה נקרא האחריות שהגוי מקבל תמורה מהיהודי. עם אחריות כזאת של פשיעה, או רק אחריות של גניבה ועבדה. אבל בכל מקרה, יש איזה מינימום של אחריות שהיהודי צריך לקבל תמורה על הפיקדון הזה, ואז יהיה ליהודי אסור להשאיר את זה אצלו בביתו. אבל אם החמץ הזה אין ליהודי שום אחריות עליו, זה חמץ של גוי, ואין ליהודי שום אחריות, גם במידה והיהודי פשע בשמירה, אז באופן כזה יהיה מותר להשאיר את זה חמץ בבית. אז למשל, החמץ הזה שאנחנו עושים, שאנחנו מוכרים את החמץ מרשותנו, אנחנו לא אחראים למה שיקרה. אין לנו אחריות למה שיקרה, לחמץ הזה. אם יבוא עכבר ויוכל שם ויחרסם שם, זה לא מעניין אותי. אז אם הוא נכנס לבית, זה עכשיו פותח את הארון של החמץ ומתחיל לקחת. כן. בחג עצמו, אתה לא יכול להגיד לו או שאתה צריך להגיד. כן, אז דיברנו על זה. אני אומר לגוי, רגע, שילמת? לא, זה לא סתם גוי אחר. לא, לא שילמת. זה שומר, מה? אני שומר, אני שומר אותו. אני צריך לשמור לו אותו? שומר ו... לא, אתה שואל טוב. שומר מחינם, אה? הוא שואל. לא, אסור להפעיל גוי שומר חינם. למה? אמרת לפני זה אם הוא שומר חינם, הוא אומר לו תניה. אבל אתה רואה בן אדם לוקח, מה, לא תעיר לו? לא שומר בזה, אבל השאלה מה... ובשכה וזה, אתה רואה בן אדם שנכנס לוקח, הוא יכול לקחת דברים אחרים בבית, לא את החמץ. הוא צריך את החמץ. בן אדם זר נכנס לך לבית, הוא שלם או לוקח. אתה נניח, מכרת חמץ. כן. יופי. נכנס איזה תאילנדי, בפסח... נכנס אליי לבית. נכנס אליך לבית, רוצה לבלע קצת מהחמץ. אתה
שאתה מכרת אותו. הוא התחרפן, רב המקול, אתן חמץ, אני יודע שאתה צריך... קודם כל אני שומר חינם. זה לא משנה, הוא סוצר אותו. מי אמר שאתה שומר חינם? הוא לא שומר, הוא לא משנה, הוא נכנס אליי לבית. מה אתה? מה אתה? אני אדבר עליך. מה אתה? כשהחמץ אצלך בבית בפסח, מה אתה? מה? אתה שומר על החמץ? אתה מכרת אותו, זה לא שלך. כן, אבל הוא נכנס אליי לבית, אין עליו עניין אותו שם. נכנס זה לך, אתה הרשת לו להיכנס, לא הייתם עכשיו הייתם נותן לו מבוטה ברור. אתה אמר שלך, גוי, הרבי נהג בא אליך לבית בפסח, בא, בא איזה בגור ויסקי, הוא תביא אותו, אני רוצה לקחת אותו. בא, אגב, תחת הארון, הזיז רעה, לקחת. איפה הרבי אותך? זה לא שלך, אני אומר לו. זה לא שלך, אני רוצה לקחת אותו, תן לי. אתה רוצה לקחת אותו. זה לא שלך, זה לא שלך. זה לא שלך. אז אני רק רוצה אותו. אני שומע על החבר. אני שואל רק, אתה שומע חינם, מה אנחנו פה בואו? סוף הזה שומע חינם. סוף הזה. מה עשו? להיות שומע. אז זה מה שאני אומר, יכול לקחת אותו, מה אתה צריך לעשות? אני אגיד לו. לא אסור לעצור אותו. זהו? לא שלך, זה אותו רב. כן, אבל... אתה לא יכול לקחת את זה, זה לא שלך. מה הקשר? זה לא שלו גם. אני רואה בן אדם עכשיו בסתם יש כמו שסביר אומר. בן אדם בונה ברחוב, אני מותר לי לתפוס אותו להיות אזרח טוב, לשים אותו... כן, מותר. לעשות אותו. תרמוס את הידו מישהו שומר. השאלה מה אנחנו במקרה הזה. לא, בלי שום קשר לשומר. אני רואה מישהו בונה במישהו, אני עוצר אותו. אני רואה ברחוב אדם מכה איש אחר, לא אגיד לו מה אתה עושה? לא, תודה, פה הוא היה לך לבוא, אני רוצה את הבקבוק הזה. אני רואה בן אדם, בא בשביל, כמו שאלת לזכירה את הקשר, אתה רואה בן אדם, הוא נבוא, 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 הוא